היום לפני 2600 שנים בערך התחיל המצור על ירושלים בימי בית ראשון. ועד היום אנחנו צמים בגלל זה. האם הדבר הזה, האם העובדה הזו שאנחנו צמים זכר למשהו שקרה לפני 2600 שנה, האם העובדה הזו היא עובדה הגיונית? האם יש איזושהי סברה, איזה היגיון ישר בצום ובתענית על משהו שקרה לפני כל כך הרבה זמן? השאלה הזו היא שאלה כפולה, מכיוון שלא רק שעבר הרבה זמן, אלא נבנה בית מקדש שני אחר כך. אחרי שנחרב בית המקדש הראשון, נבנה בית מקדש נוסף, ועדיין צמו. עדיין אנחנו צמים על תחילת המצור של בית המקדש הראשון. התשובה לשאלה הזו היא תשובה שיש בה קצת עומק. הרמח"ל וגם הרב קוק מבארים שהמאורעות ההיסטוריים של לוח השנה היהודי, החגים שלנו והצומות שלנו, אינם רק נקודות היסטוריות במפה הכרונולוגית של משהו שהיה ונגמר. הימים שלנו, החגים, הם נקודות שהם סימן על משהו מיוחד בתקופה הזו בשנה. בעשרה בטבת יש אור מיוחד שמופיע. אור של חורבן. אור של תחילת חורבן. ובניסן מופיע אור מיוחד של תחילת גאולה. ובתשרי מופיע אור מיוחד של תחילתה של שנה. האורות הללו גורמים למאורעות. הם גורמים לזמנים ההיסטוריים להופיע. עשרה בטבת הוא לא רק מאורע היסטורי כרונולוגי שהיה, אלא הוא משהו שקורה עכשיו. עשרה בטבת מבטא את הצורך שלנו להתחיל מחדש. עשרה בטבת הוא קול השם. הוא בת קול שזועקת ואומרת לנו להתעורר, לשנות את התפיסות שלנו מהיסוד. לפעמים צריך להחריב את הבית כדי לבנות אותו מחדש. לפעמים צריך להתחיל מצור על עצמנו כדי להתרומם למדרגה עליונה יותר. עשרה בטבת הוא לא רק יום עצוב, אלא הוא בעיקר יום של חשבון נפש. הרמב״ם בהלכות תענית מדבר על זה, שהצומות הישראליים הם צומות של חשבון נפש, הם לא צומות של סתם לבכות וללכת, אלא לעשות באמת בדיקה פנימית, האם אני עומד בקריטריונים המוסריים, התורניים, האם בימיי היה נבנה בית המקדש או לא? זו השאלה. בעשרה בטבת אנחנו מצווים להתעורר, לנסות לחשוב על הנחות היסוד של הבית שלנו, הבית המשותף, הבית הלאומי, הנחות היסוד של מדינת ישראל, הנחות היסוד של הבית המשפחתי שלנו, כזוגות, כבעלי משפחות, לעשות על עצמנו קצת מצור, לעשות על עצמנו קצת בדיקה יסודית, האם לא כדאי להשתנות, האם לא כדאי לשנות קצת את הבית, ולבנות אותו בצורה שלמה יותר, כך שהמצור לא יגרום לחורבן. אנחנו יכולים לקחת את עשרה בטבת כמחולל שינוי פנימי, אם נדע להקשיב לדברי הנביא, ואם נדע להקשיב לדבר השם שמופיע גם בימינו על חשיבה פנימית במציאות. צום קל ומועיל.